יש כאן יכול להיות אחד שיש לו קורונה עכשיו. הוא לא מרגיש חולה. ואז פה ושם, בארוחה, במסבל הזה, מוריד את המסכה, מתקרב, טרח הדבקה. ואכן צריך לבדוק. לבדוק גם את האנשים שמרגישים בסדר. אבל יש להם חשד קטן. הוא לא שמר על כל הכללים, הוא היה באיזה התקהלות, הוא היה באיזה מקום סגור. פה תראו תיירים במדינת ישראל, כאן אחוז הבדיקות החיוביות. 100 נבדקו, 12 חיובי, 12%. ככל שאחוז הבדיקות החיוביות גבוה, ככה מקדם ההכפלה, כמות החולים הגדלה משבוע לשבוע עולה. תראו את הקורלציה. תראו את הקורלציה. ככל שאתה עושה פחות בדיקות, אתה לא מאתר את האלה שבורחים לך, שהם כאילו בריאים, אבל הם לא בריאים, אז הם מדביקים, יחס ההכפלה שלך גדל. קורלציה מדהימה גם ביישובים מעל 25,000, גם ביישובים פחות מ-25,000. פה למטה, מי שבודק הרבה, עם שיעור בדיקות חיוביות נמוך, הוא ירוק. פה למעלה, מי שבודק מעט, עם שיעור בדיקות חיוביות גבוה, יש לו גם מקדם הכפלה גבוה. הוא מתקדם הלאה. הוא היום ירוק. אם יש לי פה אחד ירוק, למשל פה אתם רואים ערבה טייבה, הוא ישנה את הצבע. הוא יהיה צהוב, כתום, ובסוף אדום. עכשיו תראו איפה הוא מלפחת. תראו איפה אתם נמצאים. כמעט 12% בדיקות חיוביות.